אומרים שלפני 48 יהודים וערבים הסתדרו, ואחרי 48 לא. לפי דעתך, אם זה נכון? לא, אף פעם לא הסתדרו, לפי דעתי לא הסתדרו. יש שקט, זה לא מה שהסתדרו. אוקיי, אתה יכול לתת דוגמה? כאילו... תשמע, תמיד יש בה את השנאה הזאת, זה כתוב גם בתורה, שעשו שונא ליעקב, זה לא יעזור כלום. זה היה כאילו בתורה, כאילו... בטח, תמיד הוא ישנא אותו. אז אולי אם יש קצת שקט כמה שנים, זה לא אומר שהוא אוהב אותך. הם בחוץ לארץ, במרוקו עד היום מכבדים את היהודים, אני יודע. הערבים, אבל אי אפשר לדעת, זה יתהפך, אני לא יכול לדעת. האם לדעתכם יהודים וערבים הסתדרו כאילו בדו-קיום לפני 48? רק יכולים לקוות. רגע, מה? אנחנו יכולים רק לקוות. לא, אבל... כן. בעבר, 48. ברור, אם אתה הולך מספיק אחורה, ערבים ויהודים עוד לא קראו לעצמם ערבים ויהודים, וכל המין האנושי הסתדר בקולקטיב קיום בכלל. אוקיי. אז אתם חושבים שהשאלה זה כאילו, אם 48 זה הנקודה שהפרידו ביניהם? וואו. לא. אז מה כן? לא חושב. אני חושב שזה פרק זמן של המון שנים, של לתחזק את האשליה הזאת שיש הבדל בינינו בכלל, כאנושי. כן. האם ערבים ויהודים חיו בשלום לפני 48, לפי דעתך? פה בארץ? כן. אני חושב שכן. אני חושב שכן. אוקיי, אבל לא היית, כאילו... אני יודע שהייתה מדינה, אז... לפני המדינה. אני לא חושב שהיה בעיות. אוקיי. לא שמעת... אבל הם לא הסכימו שהיהודים יבואו לפה. מה, הערבים? נכון. זה עכשיו נזכר, הם לא הסכימו שיהיה פה עלייה המונית. אוקיי. אתה לא שייך למרץ או אני יודע, למרץ או V15, אני יודע. מה, אני? אני שואל רק, אתה לא, שואל אותי, לא, זה לא קשור לאף פוליטיקה, או... אני שואל אותך מה אתה חושב. אז רגע, שמעת על המהומות שהיו פה ב-29? שמעתי שהיה מהומות. אני אומר לך, הם לא רצו שאנחנו כאילו, אבל שמעתי. באתי לסגור את החנות, פתאום באו אולי שני בחורים, אתה יודע ככה, מ-V15, איך אומרים לזה? מה זה מ-V15? אלה שבאו פה, כאילו, כולם אנטי ביבי. כן, הכל נגד ביבי, כן, שכחתי איך קוראים להם, כן. V15, אני חושב, זה מאירופה ומאמריקה, ומכל נותנים להם כסף לבוא, להכפיש את השם של זה. אוקיי, אני לא מאמין שהם נותנים להם כסף, אבל בסדר. מה זה, אז מאיפה יש להם כסף לבוא לפה ולעשות? מישהו, אני הצבעתי מרץ, הוא הצביע מרץ. לא חשוב, תצביע מה שאתה רוצה. כסף, איזה כסף? אוקיי, סליחה, אני יודע שהם באו לפה והלכו בתים, אדוני, הם לא עובדים הבחורים האלה? הם לבוא מאמריקה ומכל המקומות האלה זה לא עולה כסף? מה, הם באו מאמריקה? כן, אני ראיתי את הזה שלהם. אוקיי, בסדר, אני לא מאמין. את המבטא שלהם אני שמעתי. אוקיי, ולי יש גם מבטא. אני פה 15 שנה. אוקיי, אבל הלוואי שהיה להם את המבטא שלך. אוקיי. אתה מבין, אמריקאי שבא, שזה, על הרגע אתה חותם הוא אמריקאי. פרסי יבוא מפרס, תגידו פרסי. אוקיי, בסדר. לא, זה לא בא, אני לא בא מכיוון הפוליטיקה, זה לא קשור. בכלל לא. מי שאומר מה שהוא רוצה. ידידי, אין לי בעיה, באמת. אתה תצביע מרץ, הוא יצביע ככה ואני אצביע ככה. כל אחד זה דמוקרטיה. זה לא צריך לקרוס למה אנשים הצביעו ככה ולמה ככה. האם, לפי דעתך, האם לפני 48 יהודים וערבים חיו בדו-קיום? לא רוצה לצאת. מוותר על זה. אוקיי. לפי דעתך, האם זה נכון, האם ערבים ויהודים חיו כאילו בדו-קיום לפני 48? איפה? בארץ שלנו? בארץ, כן. את האמת אני לא כל כך יודע את הקטע הזה, אבל נראה לי שכן. אוקיי. אז מ-48 זה התחיל להיות רע בין יהודים וערבים, לפי מה שאתה יודע. כן, לפי מה ששמעתי וסיפרו לי, כן. בסדר? אוקיי. לפני 48 אומרים שיהודים וערבים היה סוג של, היה coexistence, דו-קיום. לא היה.
לא היה? היה. רגע, אני צריך לבדוק. היה באיזה דו-קיום תקופה. מסוים, אבל היו גם פרעות. היה תלוי, גם, לא, אני חושבת שלפני 48, 47 וזה לא היה, אבל בשנות ה-40 נכון, חיו הראשונות בשלום כן יותר. היה. תלוי איזה תקופה לפני 48. אוקיי. אבל לפי הנרטיב של הערבים, לפני 48, כאילו אלפי שנים, 1500 שנה, ערבים ויהודים הסתדרו בסדר זה גמור. נכון, בטבריה גרו יחד, בירושלים גרו יחד, זה נכון. אבל הוא מדבר על לפני, ב-1500 לא, שנה? לפני. כאילו כל השנים. איך אנחנו יודעים כזה נתון? אנחנו יודעים רק על בסיס של... לא, הוא אומר לפני קום המדינה, בזמנו כשעוד לא היו בעיות של ישראלים וזה, אז כן, חיו אני ביחד. חושבת שכן חיו בסדר. כן? כן, אולי לא לגמרי, כמו שהיא אומרת, פרצו אחר כך פרעות. אבל היו מקומות שחיים 45-6. אבל אתה שומע, תראה, ההורים שלי למשל, ממצרים וממרוקו, שהם אומרים במפורש שהיה כיף לגור יחד עם הערבים. שהם חיו ביחד, בישלו ביחד, הילדים הסתובבו ביחד. אבל היו נסיבות... אחרי קום המדינה, נכון, אנחנו מדברים אחרי קום. אנחנו מדברים לפני. לפני. אז אני יודעת מחברים, לא ממשהו אישי שלי, בירושלים נאמר, שדור רביעי, ההורים של אתי נאמר, שהם חיו ממש ממש יפה ביחד. גם בטבריה אני יודעת שחיו יפה. אוקיי. בעכו, כן. אז כל הסיבה זה כאילו התהפך בגלל קום המדינה. כן. לפי ה... תשמע, אנחנו חייבים היינו מדינה, אין ברירה, יש לזה מחיר. הוא לא שואל למה. לא, למה? למה לפי דעתכם? זה לא... אני חושבת שזה טריגר מאוד מאוד רציני, קום כן. המדינה, בוודאי. מבחינתם זה כאילו לקחנו להם את לא המדינה שלהם או את האדמה שלהם. בוודאי. שיש בזה מן האמת. כן, אנחנו גרנו בבית של מישהו שברח. גם אין הוד. לא ככה? זה היה... טוב שאתה לא מצלם אין אותנו. חוד, כן, יש לה גם את הסיפור. אין חוד, אחרת זה מחסים היה. אותנו. מי יחסר אתכם? אתה יודע, יש לנו חברים טובים שהם ימניים, יש חברים שהם שמאלניים, ויש באמצע, ואנחנו רוצים להיות מרגישים פיירים, כאילו, את כן, לא, האמת. אני רוצה האמת שלכם, לא... האמת סיסמאות, שלנו, נמאס שזו לי. המדינה שלנו, וטוב שאנחנו כאן, ויש מחיר לכל דבר, וכנראה שזה היה המחיר, אין מה לעשות. אפשר לפתור את זה, לפתור. אפשר לעשות שיהיה פחות קשה היום למי שנמצא. אנחנו קבענו מחיר יקר מדי, יכולנו לקבוע מחיר אחר ועדיין שתהיה לנו מדינה. לא, לי יש דעה אחרת. כן. אני חושבת שלולא הייתה לנו מדינה, הייתה שואה שנייה ליהודים בעולם. זה לא דעה לגמרי. אחרת, כולנו מסכימים יודעים שצריכה את זה. להיות מדינה. אוקיי. אבל השאלה היא מה המחיר, אני חושבת שיכולנו בצורה אחרת באיזה צורה לחיות היום פה, ולא בצורה שהתגלגלנו אליה, כמו מלחמת ששת הימים למשל, כמו הטיפול ביישובים ערביים שהם בתוך הקו הירוק ומעבר לקו הירוק שבשליטתנו, לשפר את התנאים שלהם, ליצור אווירה אחרת, ואנחנו לא עשינו את אני מסכימה זה. איתך, אבל מלחמת ששת הימים, נכון, כאילו היו מעט מאוד חכמים שאמרו צריך להחזיר אחרי המלחמה, אבל את לא יודעת מה היה קורה, את לא יודעת מה היה קורה אילו... נכון, אילו אני היינו יודעת עושים אבל את מה זה. קורה היום בוודאות. כן. זה אני יודעת. אוקיי. השנאה רק התלבטה, איך אומרים? השנאה לדעתי תמיד הייתה. גם לא ברמה כזאת. תמיד תהיה. תמיד הייתה ותמיד תהיה, כל מה שצריך זה איזשהו טריגר כדי להצית אותה, גם לדעתי, גם בתקופות שיהודים וערבים חיו פה יחד ובשלום והכל טוב ויפה, כל טריגר היה יכול להצית את השנאה. לא, אבל ידעו לחיות ולהסתדר, לא צריכים אהבה גדולה, אבל יכלו להסתדר, זה לא המצב שיש היום. היום יש תסיסה בגלל כל המצב הכלכלי וזה, לאט לאט אנשים יותר ויותר אנטי וזה. אבל שגם היום יש בצד השני, יש הרבה שכן רוצים לעשות שלום. כן, אבל אני באופן אישי לא מאמינה שאפשר לעשות שלום. אני גם לא מאמינה היום. כי אמרתי, הגענו למצב שיכולנו להגיע למצב אחר. אוקיי, שאלה היסטורית. אם אתה חושב שיהודים וערבים הסתדרו בדו-קיום לפני 48? הסתדרו כל עוד לא היו פוגרומים. גם הסתדרו וגם היו פוגרומים, מה כמות השאלה? האם ערבים ויהודים חיו פה בדו-קיום לפני 48? כן, גם היום. אז וגם היום. בכל הארץ? כן. אתה חושב שאנחנו חיים בדו-קיום בכל הארץ? כן. אוקיי. חד משמעית. אוקיי, תן דוגמה.
חוץ מיפו, שאיפה ש... יפו, טירה, טייבה, קלנסווה, חיפה, נצרת, כל מקום. אוקיי, אז אתה רואה את זה היום... חיים בדו-קיום. בדו-קיום, אוקיי. יש לך מה להגיד? אני מסכים איתו. אוקיי. אין מה להגיד. אתם חושבים, האם לדעתכם, לפני 48 היהודים והערבים פה בארץ הסתדרו בדו-קיום? האם לדעתנו הם הסתדרו כן. בדו-קיום? אני חושב שזה סוג של... היה כנראה סוג של סטטוס קוו כמו שיש פה. עכשיו, כן. כן. בעיקרון אנחנו מסתדרים. אתה יכול ללכת ליפו, לאכול חומוס אצל ערבים, אבל אתה לא יכול ללכת לרמאללה ולאכול חומוס עם ערבים. כנראה היה משהו דומה לזה. הסתדרו באזורים שהיה משתלם להסתדר. משתלם כספית להסתדר. אוקיי. סבתא שלי הספרדיה היא ממגורשי ספרד, היא דור, לדעתי 15 בארץ. מאיפה? מירושלים. היא גדלה בירושלים. ואני יכולה להגיד לך שבהחלט היה דו-קיום. היה דו-קיום לגמרי. אני גם רואה מה הולך ביפו. אני חושבת שמה שיש ביפו זה אחלה בחלה של דו-קיום, וזה אפשרי, וגם מה שהיה לפני 48, כן, היה. אז היא הייתה גרה איפה בירושלים? איפה? באזור מחנה יהודה. אוקיי. והיא הייתה גרה יהודים וערבים ביחד, נכון? עד 48? וזה היה הפרדה כאילו? אני לא זוכרת עד איזה שנה היא הייתה שם, אבל היא כן הייתה שם, זאת אומרת, וכן היה דו-קיום, אני לא זוכרת בדיוק השנים. זהו. אז למה אין, כאילו, למה יש אזורים שלא אין דו-קיום היום? אני חושבת שזה עניין של הנהגה. רק לידרשיפ, כאילו, רק הנהגה מהצד שלנו, הנהגה מהצד שלהם. וגם הנהגה, וגם לדעתי מוצאים דו-קיום כשיש מטרה משותפת, נניח בעסקים או לפתח אזור או דברים כאלה. אני מאמין שאז כבר ההבדלים לא כל כך משנים כשכולם רוצים להרוויח כסף. אז גם זה היה תקופה של התפתחות, היה הרבה מאוד הזדמנויות במדינה לפני שהיא קמה. מאמין שאז הם עבדו לפי זה והם לא חשבו על איך לעשות את החיים שלהם יותר קשים בהפרדה.